כן, לקרוא פה סרטון פרו במיוחד. אנחנו בעוד סרטון של מיינקראפט. טוב, היום אנחנו בעוד סרטון של מיינקראפט. אנחנו שוב כמו סדרה של אנשים. אם קורה משהו, הסרטון נגמר. אוקיי, אז היום אני חייב לעשות כזה שכאילו שהוא לא כמו היום אני חוטף את הסרטון כבר שאפשר 11 דקות, אבל גם לא כמו שאני רואה חזיר או ברמה שזה לא היה, הסרטון נגמר, זה יהיה פחות מדקה. לא שבאמצע אם אני רואה נערה, הסרטון נגמר. לא, אז בואו נתחיל. בוא נתחיל לספול. מקווה שאני לא אומר רע. אוי, איזה מעצבן זה. לא יודע, יש לי משהו עם העצים שיש בו שהם בולגנים וחשוב לי שזה זה לא. דבר שאני עושה ככה, הרבה עצים, עושה ככה, עושה ככה, ועושה ככה כי למה לא. רגע, שמתי של זה גם נוראי. שיט חבר'ה, איך אנחנו אומרים לזה? אנחנו חייבים לעשות ככה, למה צריכים גם לצאת למיינינג, כאילו נרד למטה וכן או אוקיי, זה די קל וניצלנו. אוקיי, בואו נהרוג טיפה בינתיים גם על הדרך. טוב, אז אנחנו סתם לרגע הכנו כלים כי שנייה אחרי יצאנו אבן. טוב, לא נורא, יש לנו במילא הרבה עצים. עבדי. טוב, אני בערך אקח לי 20 אבנים ועוף מפה. עשרה, 19. לא. אוקיי, השגתי פנית, לא יודע, כאילו, אני לא אוכל להשתמש בזה, אבל לא יהיה שימושי, אבל בסדר. אוקיי. בואו נעיף את כל הדברים שפה. יש שם גם קול, אני ראיתי. גרזן, שבל ותנור. אוקיי, עכשיו אני גם אקח את הקול והחמים לי אוכל. בואו נראה. אני מאוד בטוח ראיתי שם קול.
ואני מפחד פתאום ללכת ולמצוא מערה. אוקיי, טוב, לא משנה. אני עובד עכשיו קול. טוב, אני צריך כבשים עכשיו. כבשים, כבשים, לא רוצה חזירים.